אנחנו ממשיכים במסע, הגענו לנביא ה-11 מתרי עשר לזכריה, דיברנו עליו קצת בשבוע שעבר עם חגי, אני אזכיר את זה בהמשך. וככה לפני שממש נפתח, אני רוצה לדבר טיפה לזכריה, על הספר, על 14 הפרקים שלו, ואני רוצה לחלק אותו לשלושה חלקים. והחלק הראשון זה פרקים א' עד ו', שבעצם הם בשנת 2 לדריווש. אנחנו ראינו בשבוע שעבר, אם אתם זוכרים, את חגי עם החודשים, ואנחנו ככה קפצנו בין חגי וזכריה בשנת 2 לדריווש. זה התחיל לנו בראש חודש אלול, ואחרי זה עברנו לתשרי, עברנו לחשוון, כסלב, שבט, ככה בין הנביאים. ואז יש לנו פרקים זין וחד, זה בשנת 4 לדריווש אצל זכריה, אנחנו נדבר עליהם. ומפרק ת', כשקוראים את הספר, משהו משתנה. הנוסח משתנה, השפה משתנית, אם תרצו זרובבל או יהושע הכהן הגדול, או מוזכרים שם פתאום. והחוקרים, באמת ככה, שמדברים על פרקים ת' ואילך, יש כאלה שמקדימים את הנבואות האלה, כי מוזכרים שם גם פלישתים וערים פלישתיות, מקדימים אותם לימי מלכי בית ראשון, ויש אפילו המאחרים אותם לימי החשמונאים, לימי היוונים. אז אנחנו לא ניגע בפרקים ת' ואילך, לא יודע לדבר עליהם יותר מדי, אני רק אומר שאתם קוראים אותם, תשימו לב איך פתאום הנוסח ככה, הניסוח ממש ממש משתנה. יש מי שאומר שזה אותו נביא ואומר לא, הניסוח הוא זה שצריך לקבוע, לא נכנס למחלוקת הזאת. יש שלושה נושאים שאני מנסה בשיעור הזה שנחסה אותם, מקווה שנצליח, חלקם אני ככה אשזור אחד בתוך השני. אחד, זו שאלה של איפה נאמרת הנבואה של זכריה, ומה מהותה. השני, זה היחס לתפוצות ישראל, ואם תרצו גם מתי מתחילה הגאולה, שאנחנו יכולים להתחיל לנסות לשנות מנהגי אבלות. והשלישי, הנושא השלישי, זה קצת לדבר בין שני נביאים, בין יחזקאל לבין זכריה. אני לא בטוח שנגיע לנושא הזה ממש, אבל אני אנסה תוך כדי הדברים להכניס כמה נקודות שמאירות האם הם דומים או האם הם שונים, גם על כך רבים המחקרים, האם הם נביאים שהם מאותו בית יוצר, האם זכריה הוא בעצם נקרא לו תלמידו של יחזקאל, או שאולי הם לא מקבלים אחד את דברי השני. וננסה ככה להסתכל על הנבואות ולדבר על הדברים האלה. ותחזנה עינינו בשובך לציון. כן, אני גם שבוע שעבר דיברתי על מוטיבים מהתפילה, אז אני גם ארצה לדבר היום. ותחזנה עינינו בשובך לציון. מה אנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא? בשובך לציון, לאן לשוב? זה אליכם, אתם מכירים אותי. לירושלים. כן? מי אמר משהו? לירושלים בית המקדש. בוא תהיה יותר מפורש, ירושלים או בית המקדש? אני מעדיף ירושלים. אתה מעדיף ירושלים? אוקיי. מישהו חושב אחרת? ושוב השם לציון. כן, אבל לאן, מה זה ציון? בית המקדש. בית המקדש. אנחנו קוראים היום לציון ירושלים, אבל אני חושבת שזה בית המקדש. בית המקדש, אוקיי. ואולי זה ארץ ישראל? אפשר? אפשר. אני מסכימה. אוקיי. זאת אומרת, אני אנסה לראות דרך שני נביאים, דיברתי על יחזקאל וזכריה, לנסות לראות אולי יש איזשהו מוטיב שונה כשאנחנו מזכירים את הדברים האלה. אז אני חייב שנייה לשתף כמובן את המסך. שנייה רק רגע. יופי. אז בואו נזכר שנייה ביחזקאל פרק מם. והוא אומר לנו, ב-25 שנה לגלותנו, בראש השנה, בעשור לחודש, אני מזכיר שאני פירשתי את זה שאנחנו ממש בשנת היובל,
בתחילת יחזקאל הוא דיבר על שנת ה-30, ואם אנחנו רואים פה עוד שנת, ב-25 לגלותנו, זה 20 שנה אחרי שהוא התחיל להתנבא, זה שנת היובל, זאת אומרת, החזרה לנחלה שנמכרה, אם תרצו. אבל מה הוא בא ואומר לנו שם? הוא אומר לנו שהוא רואה במראות האלוהים, אנחנו היום נדבר על מראות, הביאני אל ארץ ישראל, והניחני אל הר גבוה מאוד, ועליו כמבנה עיר מנגב. אנחנו לא יודעים איזו עיר. דיברנו על זה ביחזקאל, שכמובן מפרשים את זה כירושלים, אבל הוא לא מזכיר את המושג ירושלים, או את המילה ירושלים פה. והוא מביא אותו שמה, והאיש הוא רואה מה יש בידו? קנה מידה. גם את זה אני רוצה שנזכור את הנושא הזה של קנה המידה. הוא בא והוא רוצה למדוד. אנחנו, כל הפרקים בהמשך זה מדידות של בית המקדש. ואז, מה עוד הוא פה? והנה חומה מחוץ לבית, כן? יש פה מוטיף של חומה. ואם נלך לפרק ממגימל, ממש הוא מדבר, והנה כבוד אלוהי ישראל בא מדרך הקדים, וקולו ככל מים רבים, וארץ עירה מכבודו, וכבוד השם בא אל הבית דרך שער אשר פניו דרך הקדים. אוקיי, זאת אומרת, מה יחזקאל בא וסיפר לנו? סיפר לנו שהוא רואה מראה, שהוא רואה את בית המקדש נבנה, מי בונה אותו? אלוהים, כן? המוטיב אולי של בית המקדש השלישי שירד מן השמיים, אם נרצה. מודדים את הכל ככה, הוא ממש נותן לנו תוכניות מפורטות של מה זה בית המקדש, ואלוהים חוזר למקום משכנו בבית המקדש. זה, ותחזנה עינינו, אם הייתי לוקח את בית מדרשו של יחזקאל. אם ניקח את זכריה, נתחיל בזכריה פרק א', בפסוק ט"ז. אני אגדיל קצת. כן. לכן, כה אמר אדוני, שבתי לירושלים ברחמים. ביתי ייבנה בה, נאום אדוני צבאות, וקו ינטה על ירושלים. אוקיי? לפי המשפט הזה, לפי הפסוק הזה, עד כאן, מחלוקת או לא מחלוקת עם יחזקאל? לא, נכון? זה נראה אותו דבר. אוקיי, שבתי לירושלים, ששם הבית שלי נבנה. יפה. אבל בואו נסתכל על פרק ב', גם פסוק ח' וגם פסוק ט' ז'. אנחנו עוד נדבר על הפרק הזה לעומק, עוד מעט, אני רק רוצה לתת קצת ככה מהטעם של הדברים. ויאמר אליו, רוץ דבר אל הנער הלז למור, פרזות תשב ירושלים מרוב אדם ובהמה בתוכה. זוכרים שדיברנו על מקודם שאלוהים חוזר ויש חומה מסביב אפילו. כן? פתאום אנחנו מדברים על פרזות תשב ירושלים, אין חומה מסביב לירושלים, ומה השם? ואני אהיה לנאום השם חומת אש סביב ולכבוד יהיה בתוכה. אז מצד אחד יש לי בית בתוכה, אבל גם השם לא רק בתוך הבית, אלא הוא ממש מסביב לעיר, הוא החומה. זאת אומרת, הוא לא מחויב להישאר רק בביתו, והוא יוצא ממנה, כמו שביחזקאל דיברנו וראינו שיש הפרדה שלמה בין קודש לבין חול, ואלוהים נמצא רק בקודש. ומה פסוק ט' ז' אומר לנו? ונחל אדוני את יהודה חלקו, על אדמת הקודש ובחרות בירושלים. מה מוסיף לנו פה? אדמת הקודש של חלקו של יהודה. כלומר, שאני שאלתי אולי כל ארץ ישראל, הנה פתאום המושג הזה שמורי, שמלמד אותי גם דוקטור פרנקל במכון שכטר, דיבר איתנו על האם בכלל קדושת הארץ זה מוטיב שנמצא במקרא. ולאורך כל המקרא בגדול אין את המוטיב של קדושת הארץ, הארץ הקדושה, אבל פה פתאום הופיע המושג הזה של אדמת הקודש. זאת אומרת, פתאום אנחנו מרחיבים והופכים את כל הארץ לקדושה, לקדושה. אז ראינו, מצד אחד יש לנו איזו תפיסה של בית המקדש, זה המקום המרכזי, יש לנו אולי ירושלים, ואני בא ואומר, הנה, אפילו יש לנו פה אולי את כל הארץ. מה אם הם ידיעה של אותה ארץ יהודה? זו כבר שאלה, שאלה מה אני. הוא לא מדבר על כל הארץ, הוא מדבר רק על נחלת יהודה. יפה, אבל אין שבטים באותה תקופה, נכון? זאת אומרת, יש לנו רק את... אבל כל היתר היה ישראל, והם כבר ישבו שם כל מיני עמים אחרים, או... אני מסכים, אבל השאלה היא מה הם גבולות הארץ? אם נלך ליחזקאל, גבולות הארץ זה הארץ השלמה.
כן, שהוא מחלק את כל ארץ ישראל מחדש בין השבטים, אז האם פה הוא גם מתכוון לזה? אני לא יודע. אבל לצורך העניין, יש פה מוטיב שהוא יותר מירושלים לצורך, לעניין שלנו. יש לי הערה. כן, מיכאל. מדברים פה על אדמת קודש. אדמת קודש מופיע אצלנו גם בשל נעליך מעל רגליך. זאת אומרת, לא מדבר על ארץ, אלא על האדמה. נכון. וכנראה שארץ, ארץ זה יוצר מושג פוליטי, והוא לא מדבר פה אולי על מושג פוליטי. אין לי בעיה עם זה, אני רק באמור, אם אתה אומר הנחלה היא האדמה, מה עם הגבולות של האדמה? איפה הקודש? שמשה מדבר אדמת קודש, הוא כנראה משהו מאוד מאוד ממוקד סביב הסנה. מטר על מטר, שני מטר על שני מטר. בסדר? פה אני רואה את זה כמשהו הרבה יותר רחב. זה לא הר הקודש של הקדוש ברוך הוא, נראה גם את המוטיב הזה אולי בהמשך. זה לא כל האזור המוניציפלי של ירושלים, זה יותר מזה. ככה אני רואה את זה. אפשר להסכים, אפשר לא להסכים. אני מנסה לקרוא את הפשט. עכשיו, אם אתם זוכרים, דיברתי שבוע שעבר על חגי וזכריה, כן? ודיברנו על החודשים, וצריך לקרוא את הנבואות שלהם ביחד, והלכנו לעזרה פרק ה', ודיברנו שם שעזרה אומר בימי חגי וזכריה הנביאים. אני רוצה לשאול אתכם, האם הם באמת ניבאו ביחד לדעתכם? האם יש פה נבואה ביחד? תראו, השתיקה כהסכמה אני אגיד. לי זה היה קשה. לי מאוד היה קשה. שבוע שעבר, אם הייתם שואלים אותי, הייתי אומר, וואלה, המוטיב הוא באמת שהם נביאים, מתנבאים ביחד, ויש פה השלמה הדדית, הוגי דעות, אם תרצו, של התקופה, ממש עובדים ביחד. אבל אז, ככה, הסתכלתי יותר לעומק על הדברים. ואמרתי, תראו, מתי נבנה המזבח? בחודש השביעי, נכון? ראש השנה. וחוגגים, ספרים לנו שהם חוגגים, אחר כך בימי עזרא, קישרנו את זה, הם חוגגים את סוכות, ואת כל קורבנות, ואת כל מועדי השם, מקריבים קורבנות והכל. ואז בא זכריה, בתחילת הפרק שלנו, בחודש השמיני, כן, הנבואה של חגי בחודש השביעי הייתה, ב-21 בחודש השביעי, זה היה, דיברנו על הרשן הרבה. ומה הוא אומר לנו? הוא אומר לנו, קצף אדוני על אבותיכם קצף. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני צבאות, שובו אליי נאום אדוני צבאות, ואשוב עליכם, אמר אדוני צבאות. רגע, אני לא מבין. אם עכשיו הקמנו מזבח, התחלנו לעבוד את הקורבנות, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, האם זה לא שובו? האם אין פה את ההתחלה של החזרה בתשובה? מה זכריה מנסה להגיד לנו פה? אולי הוא מדבר על נוח בכלל. מה הכוונה? אם זה בחודש השמיני, אז הוא מזכיר להם מה שקרה אז. אוקיי, לא, אבל למה הוא צריך? אם אנחנו כבר בתהליך של בניית בית מקדש, אנחנו הולכים להניח את היסודות בתשעה בחודש התשיעי, עוד חודש. זאת אומרת, יש איזושהי תנועה, כן, של בניית בית המקדש, יש כנראה איזו רוממות רוח. אז מה הוא בא לספר לנו? הוא לא אומר להם אתם לא בסדר, הוא אומר אבותיכם לא בסדר. נכון. ואל תהיו כאבותיכם והכל, אבל אם אני כבר בתהליך, הכרזתי על קום המדינה, כן? אז מה אני צריך להזכיר לי את אבונותיי, או את אבונות אבותיכם? אתה יודע, אם אני אמשיך את הרעיון של נוח, בזמנו הרי נוח בנה את התיבה, אומרים 100 שנה, והאנשים שהיו מסביב הם היו אנשי חמאס, אז הוא מזכיר להם, תראו, אנחנו הולכים לעשות משהו, אתם צריכים לזכור את זה, לזכור מה שקרה אז ועכשיו, תתנהגו אחרת. אוקיי. תראו, אני אתן לכם שני הסברים, ואני אלך להסבר אחד שאני רוצה. טוב, יש לי רעיון מסוים. אולי מגוחך. בניית בית המקדש זה מקום העבודה של הכהנים. זה מתחם העבודה שלהם. אולי כאן הוא לא מתייחס לכהנים, הוא מתייחס לעם, שאינם כהנים. הוא בעצם אומר כמו דברי הנביאים, שאליו דווקא אהבו את קורבנות, אלא רצו אמת, חסד
כלפי כל העם. בעצם הוא אומר לכם, עזוב את הכהנים כרגע, אני רואה שרוב העם עדיין לא למדו שמה שאני רוצה זה לא דווקא קורבנות, אלא לעשות צדק, לטפל בעניים וכיוצא בזה. מצוין. זה הסבר המסורתי, אני חושב. אני חושב שזה הסבר שגם יכול להיות מקובל עליי. אבל אני רוצה להגיד לכם, ואני אראה את זה גם בהמשך הדרך, ושנייה מילת בצניעות, בענווה ובזהירות. מה שאני עכשיו אומר, לא מצאתי את זה בשום מקום, זה הסבר שלי. בטוח יש, אבל אני לא מצאתי, כי כששואלים, אני אגיד לכם ככה, מה המוטיב שאני רוצה להגיד לכם? כששואלים אתכם, מי הם נביאים שניבאו מחוץ לארץ ישראל בגולה? איזה תשובה נותנים? יחזקאל, דניאל. יחזקאל. אוקיי, דניאל הוא בכתובים. בוא ניקח מהנביאים שלנו. גם ירמיהו שירד למצרים, לא? ירמיהו, אוקיי, שירד למצרים. האם מזכירים את זכריה בתור נביא גולה? אני רוצה לטעון שזכריה הוא נביא בגולה. הוא בבבל. עכשיו, זה החידוש. זה מה שלי נראה שזה מסתדר. עכשיו, אני מזכיר לכם שיחזקאל כל הזמן, וגם ירמיהו, מה ירמיהו אמר? חבר'ה, לכו תגורו שם 70 שנה, ואז תחזרו לארץ. יחזקאל אומר לאנשים, חבר'ה, זה בסדר, אנחנו תבוא הגאולה. עכשיו, תראו מה קורה פה. יש הכרזה של מדינה, אני עושה הקבלה קצת ל-48, אם תרצו. זאת אומרת, בחודש השביעי מישהו הקים את המזבח, יהושע וזרובבל מקימים את המזבח לאור נבואות חגי שקראנו שבוע שעבר. אנחנו שומעים על זה בבבל. עוברים פה, עובר החודש מאז הקמת המזבח ההוא. הפליט, השליח מגיע לספר, וואו, קרה משהו בארץ ישראל. מה בעצם זכריה רוצה לבוא ולהגיד לנו פה? בואו, שאלו כולכם. בדיוק, שובו אליי. כן, אנחנו יודעים הרי שמי בסוף עלה? דלת העם עלו, נכון? יש כבר עלייה פה של דלת העם. ירמיהו בא ואומר, חבר'ה, הגולה היא זמנית. זה שקמה לנו יהדות תפוצות בבבל אחר כך, הרי זאת לא הייתה הנבואה, לא הייתה אמורה לקום יהדות תפוצות. זה אנחנו יודעים בחוכמה שבדיעבד. אומר לנו זכריה, זהו חברים, שובו אליי. ואל תעשו כאבותיכם אם תרצו, לא בקטע, גם בקטע המוסרי, אולי תתקנו את דרככם גם שם בבבל, אבל בואו תחזרו, זה הזמן לחזור. ככה אני רואה את הדברים ואני רוצה לפרש אותם, להראות לכם איך זה יבוא לידי ביטוי בכל פרק א', פרקים א' עד ו'. אוקיי? והנה תראו מה קורה לנו, אנחנו יודעים שהבית, האבן פינה אם תרצו, היסודות יוסדו בתשעה בחודש התשיעי. בחשבן, זאת אומרת חודש אחר כך. מתי הנבואה הבאה של זכריה? אנחנו בפסוק זין. ביום 24, שוב המוטיב הזה של ה-24, אתם זוכרים שדיברנו על זה, ל-12 חודש, זה חודש שבט, בשנת 2 לדריווש, אומר לו ככה, אל זכריה בן ברכיה ובן עידו הנביא למור. עכשיו מתחילות פה מראות, 7 או 8 מראות, לא נפרש את כולם, אני כן אבל רוצה להראות לכם, את המוטיבים השונים שעולים פה. עכשיו, קודם כל מראה, מה זה אמרנו? זה דומה ליחזקאל, נכון? גם יחזקאל הוא המראות, היה לנו הרבה מראות. ראיתי הלילה, אני בפסוק ח', והנה איש רוכב על סוס אדום ועומד בין ההדסים וכו' וכו', מדבר על סוס, ומדבר על פה שהסוסים עוברים בארץ, כן? אשר שלח השם להתהלך בארץ. ומה הם אומרים? התהלכנו בארץ, והנה כל הארץ יושבת ושוקטת. זאת אומרת, יש פה מצב של רגיעה. בבבל? איזה ארץ? מדבר על ארץ? לא, בארץ ישראל. שולח אותו, בעצם הוא בבבל, כמו המראות של יחזקאל שאומר, ותיסעני, תפס בציצית ראשה ולקח אותו לירושלים. ככה אני מבין את הדבר הזה. ומה אומר לו המלאך? יואל, אתה אומר שזאת רגיעה. אני חושב שזה אפתיות. אוקיי, אם נלך על זה שהוא בתוך הארץ, אז הוא מדבר על אפתיות. או, בסדר, אני, לא, אפתיות זה רק אם הוא בתוך הארץ, אם ניקח את הנבואה הזאת. אם הוא בבבל, הוא בא רוצה להגיד, חברים, הגיע הזמן לחזור. ככה אני רואה את זה.
הוא גם מהארץ יכול לדבר איתם ולהגיד להם לחזור. נכון, נכון. אם הוא בארץ, אז הוא יגיד, החבר'ה, אתם אפתיים, אתם צריכים לבוא לבנות את בית המקדש, כמו שראינו את חגי שבוע שעבר. אני מנסה לתת זווית נוספת, אני מקבל את הדברים שאתה אומר, דוב. אבל שימו לב מה הוא אומר. ואני עוד אוכיח, דוב, אני אנסה להוכיח את הטענה שלי. ויען מלאך השם ויאמר, השם צבאות, עד מתי אתה לא תרחם את ירושלים ותרי יהודה, אשר זעמת זה 70 שנה? הנה הנבואה של ירמיהו, זוכרים שהוא אמר 70 שנה ואז אתם תחזרו. הנה המוטיב הזה של התפיסה, אם תרצו, אני חושב, של גולי בבל. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? קינאתי לירושלים מול ציון קינה גדולה. למה הוא צריך להגיד את זה אם עכשיו אנחנו כבר בתהליך של בניית הבית? כבר היסודות, כבר הפועלים עובדים, שמים את כל הפיגומים ומתחילים לבנות את הבית. הקורבנות מוקרבים. הקדוש ברוך הוא צריך לבוא ולהגיד, קינאתי לציון, למי זה מתאים? לי זה מתאים שאתה יושב בתפוצות ואומר לאנשים, חברים, הגיע הזמן לעלות לארץ ישראל. השם רוצה לחזור לארצו. הנה, יש בנייה של בית. הנה, קמה מדינת ישראל 1948, כל יהודי ארצות הברית, הגיע הזמן לעזוב את הנוחות ולעלות לארץ ישראל. זה ככה אני קורא את הנביא שהוא אומר את הדברים האלה. משכנע. יפה, תודה, תודה. דרך אגב, לא ראיתי פירושים כאלה. אני מאוד אשמח אם תפנו אותי או תמצאו אתם גם פירושים כאלה. מה עוד? בוא נראה מה עוד יש לנו פה. זהו, זה פחות או יותר. לכן כה אמר השם, שבתי לירושלים ברחמים, ביתי ייבנה בה, נאום השם צבאות, וקו ינתה לירושלים, מה שאמרנו מקודם. זאת אומרת, החזרה, או אתם זוכרים אם דיברנו על מה זה המהות של המקדש, שהיא הבירה של המדינה, השבוע שעבר, הנה, אלוהים אומר, בואו, אני מקים את הבירה מחדש. ככה אני רואה את המראה הזה הראשון. אוקיי, בואו נמשיך במסע שלנו, בשכנוע, חלק כבר השתכנעו. אנחנו עוברים לפרק ב', וישא עיניי וירא, והנה ארבע קרנות. קרנות זה הקרן שמנגחת את החומות, כן, שהחריבו את ירושלים. בעצם מה הוא אומר לנו פה? הוא אומר לנו עכשיו שהוא משמיד את הקרנות האלה, להחריד אותם לידות, את קרנות הגויים הנושאים קרן אל ארץ יהודה לזרותה. אוקיי, ושימו לב ליופי הזה, אני כל הזמן אומר לכם, יחזקאל וזכריה, דומים או לא דומים. מה אומר פה זכריה? מה הוא רואה? וישא עיניי וירא, והנה איש ובידו חבל מידה. זוכרים את יחזקאל והמראה שלו, שהוא רואה את הבן אדם שבא למדוד את בית המקדש? האם אין פה מוטיב זהה לחלוטין? שאומרים, הוא מבית מדרשו של יחזקאל, וואו, בוודאי שהוא מבית, הוא גדל בבבל. ככה אני רואה את הדברים האלה. אחרי זה אנחנו נסתור קצת אולי. ומה הוא אומר לו? שימו לב. ואומר, אנה אתה הולך? ויאמר אליי, למוד את ירושלים, לראות כמה רוחבה וכמה אורכה. דרך אגב, ירושלים ולא בית המקדש של יחזקאל. ואז מה הוא אומר לו? מה שקראתי בהתחלה? רוץ, דבר אל הנער, פרזות, תשב ירושלים, מרוב אדם ובהמה בתוכה. זאת אומרת, אם יחזקאל דיבר על החזרה של הקדוש ברוך הוא לבית המקדש באיזשהו עיר, כנראה ירושלים, והפריד בין המקדש לבין העיר, בין הקודש לבין החול, כאן החזרה של הקדוש ברוך הוא לירושלים היא פרזות תשב, כי בעצם תתרחב, או כמו שהגיע בימינו, אם תרצו נכון, יציאה מן החומות, איך שירושלים נמצאת היום, מחוץ לחומות של העיר העתיקה. כן, שימו לב למוטיבים של גאולה, אם תרצו, בימינו לבין התקופה ההיא. לא סתם קראתי לשיעור הזה היום על נבות זכריה ומדינת ישראל. תראו עד כמה הדברים האלה ממש מדברים לימינו. כן, והשם אומר, אני אהיה חומת סביב, אש סביב, ולכבוד יהיה בתוכה. והנה, שימו לב עוד למוטיב הזה שאני אומר לכם, שזו נבואה לתפוצות. הוי, הוי. ונוסו מארץ צפון נאום השם, כי כארבע רוחות השמיים, פרסתי אתכם נאום השם. זאת אומרת, אני מדבר ליהודים שם, אומר, נוסו משם, צאו משם, צאו מארץ הצפון הזאת. כן, אני הדחתי אתכם לשם, אבל עכשיו אני רוצה להחזיר.
פסוק י' א', הוי ציון אימלתי יושבת בת בבל. כן, אל תישארו שם. חברים, אל תישארו שם. ככה אומר הנביא. בוא נראה אם יש פה דברים שרציתי בפרק הזה. כמו שהוא אומר, הוי ציון, הוא מתכוון לגולים בבבל, קורא להם ציון? נכון, נכון, נכון. אני חושב שגם אם נקרא, נזכר בנבואות ישעיהו המנחם, כן, שאנחנו יודעים שזה תקופת שיבת ציון, עוד לפני שהגיעו לישראל, זה שם הנביא מנסה לקרוא להם, חבר'ה, בואו תעלו לארץ, צריך לקרוא את הפרקים של ישעיהו עם הנבואה הזאת. ישעיהו השני, כן, מפרק מ' ואילך. ואז יש לנו את ההפטרה, שאנחנו קוראים אותה פעמיים שנה, הפטרת בעלותך והפטרת חנוכה, פסוק י' ד', רוני ושמחי בת ציון, כי הנה ניבה ושכנתי ותוכך, נאום השם. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם ושכנתי ותוכך, וידעת כי השם צבאות, שלחני אלייך. כלומר, בואו תעלו, יעלו איתכם גויים, כן? ונחל השם את יהודה, אדמת קודש, כבול מה שדיברנו. וחס כל בשר מפני השם, כי נאור ממעון קודשו. הוא נאור, הוא כבר, הוא ישן כל כך הרבה שנים, ועכשיו הוא התעורר כדי לשוב לתוך הארץ. כן, זו תקופה שוב, שבארץ ישראל, בית המקדש מתחיל להיבנות, הקורבנות כבר מוקרבים, אז זה רק חייבת להיות קריאה ליהדות התפוצות. תחשבו על תקופתנו, קמה מדינת ישראל. היו יהודים בארצות הברית, כן? היה צריך לקרוא להם לעלות. היו כאלה, תכף אנחנו נדבר, נכון, מה הם עשו? תמכו בכסף. היו כאלה שעלו, היו כאלה שאמרו לא עת לעלות, היו כאלה שאמרו מה פתאום המפעל הציוני הזה לא יצלח ולכן אני לא יעלה. פה אני צריך לשאול את אבא שלי אם אני צודק בתיאור של יהדות התפוצות. אבא? זה עדיין נכון, אבל לא לזכוח שהסבא, רבא רבא שלך, עלה ארצה בתחילת 1900, בחמת העולם הראשונה. נכון, נכון. אבל לא מארצות הברית. בסדר, אבל היו לו מעט שהלכו לארצות הברית. אבל, אז זה, שימו לב לפרק הזה. אוקיי, עד כאן. אגב, כן, דוד. משהו שלא שייך ישירות, אין, אבל מאוד מאוד מעניין. וזה פרק ב' בישעיה, שבה הוא פתאום מדבר על נלוו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא. זאת אומרת שהנה, העם כאילו נפתח, הוא מפסיק להיות כל הזמן מסתכל רק בעצמו, כי עד עכשיו כל הזמן זה היה רק העם מסתכל בעצמו, והנה כאן פתאום העם מסתכל גם בכל העולם, והעולם הזה הם באמת עולים לבית המקדש, ונערו לבית המקדש. זאת אומרת שפתאום, למעשה ישעיהו אומר את זה, אבל כנראה זה גם זה, אם אתם תמשיכו להיות עם לבדד ישכון, הרבה לא יצא. לעומת זאת, תתחילו להיפתח גם לעמים אחרים. נכון. וזה דבר שהוא מאוד חשוב. אבל יש פה דבר. וזה שוב כנגד מתן תורה, לא, זה גם כנגד מתן תורה, כי במתן תורה, זה שוב, רק העם עצמו היה, ואף אחד מהגויים לא התקרב לכל הנושא הזה. נכון, אני מקבל. יש כאן ממש משהו שמדבר, יודע את מה שהיה שם, ומדבר ומזכיר את זה. נכון, כן שרה. בפועל אנחנו יודעים, מדברים קודמים, שעזרא, שהוא בנה את בית המקדש, פנו אליו הגויים מסביב, או שהשומרונים, או כל הזרים שהיו שם לעזור ולהצטרף, ובשום אופן, זה לנו, שלנו, ורק אנחנו. זאת אומרת, שוב פעם, זה בניגוד לדעה פה של זכריה, שהוא אומר, דווקא כל הגויים נלבו ויעבדו את אדוני. נכון, נכון. אני מסכים, אנחנו נדבר על זה גם בעזרה וגם בנחמיה, ונחמיה יבנה את החומות, ועוד פעם זה עניין של סגירות, ויש מלאכים פרק י' ז' שמדבר על כן לקבל או לא לקבל את המאה ארצות. זה דיון עמוק עם תפיסות שונות שבאות לידי ביטוי
אם תרצו, הפוליטיקה של התקופה ההיא, ואם יודעים מה, אם ניקח את זה גם לימינו, בין אולי פתיחות לזרמים כאלו ואחרים שיותר קיימת בתפוצות, מאשר יותר הסתגרות שלנו פנימה, בלי שוב להגיד רגע מה נכון או לא נכון, הרגע להראות איך גם התקופות שלנו מאוד דומות למה שעולה לנו מתוך המקרא עצמו. אז אנחנו קופצים עכשיו לפרק ג'. יואל, אני חושב, לפני שאתה קופץ, כן. זכריה גם הבין דבר אחד חשוב, שעם ללא ריבונות הוא לא עם. העם ללא ריבונות הוא לא עם. אוקיי, אבל בוא אני, א', יפה, ואנחנו תכף נדבר על מה זו אותה ריבונות, או מה זו אותו שלטון. אבל הנה, אתה יודע מה, אתה מתפרץ את דלת פתוחה. רק רגע, יואל. כן. הפתיחות היא לא רק פתיחות לתוך כל מיני כתות וקטעים בתוך בני ישראל. בדיוק ההפך, הפתיחות היא לגבי כל הגויים. אתה צריך להתחיל להתרגל שכל הגויים באים. אני מקבל. אני מקבל. אני מקבל, ויהיה לנו בפרק י' דרך אגב של זכריה, והיה ביום ההוא, יהיה השם אחד ושמו אחד, יופיע לנו בפרק י' והכל זה חג הסוכות, והסוכות זה המקום לא רק הכל שלנו, אם תרצו אלא זה, כל הגויים באים בסוכות לראות את פני השם. אני מקבל לחלוטין, את הדברים. לא יפה שזכריה העתיק מהסידור. סליחה? זה לא יפה שזכריה העתיק מהסידור. מהסידור, נכון, לא יפה, כן. אני רוצה להגיד משהו, אנחנו תמיד נהיה עם, ריבונות זה עניין של מדינה, אבל גם כשלא הייתה לנו מדינה, תמיד היינו עם ישראל, גם כשהיינו מפוזרים בגלות. עם זה דבר אחר, וריבונות זה מרכיב של מדינה. אוקיי, אני אחדד, אני אגיד לא ריבונות, אני אדבר על שלטון. אבל בואו נדבר שנייה על שלטון. חגי, בשבוע שעבר, זוכרים איך התחילה הנבואה שלו? למי הוא מתנבא? אל זרובבל ואל יהושע. נכון? אנחנו יודעים על הכהן הגדול ואל הפחה. כן, אנחנו דיברנו שם על המנהיג השלטוני היהודי שהציבו לנו פה בארץ. או אם תרצו זרובבל נצר לדוד המלך. עד כאן, פרקים א' ב', לא היה אזכור לאף מנהיג. עכשיו שימו לב איך הוא פותח, או ממשיך את פרק ג' את הנבואה הזאת, את רוני ושמחי בת ציון שאנחנו קוראים בהפטרה, ויראני את יהושע הכהן הגדול. אין עדיין מנהיג אחר, יש פה יהושע הכהן הגדול. עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו לסתנו. אני אדלג, אני לא אקרא את הכל, אבל פסוק ג' ויהושע היה לבוש בגדים צועים, נניח מלוכלכים, טמאים, לא ברור, בוא נראה איך פירש את זה שטיינזלץ, מלוכלכים. ומה הוא עושה? ויען ויומר אל העומדים לפניו, הסירו הבגדים הצועים מעליו, ויומר אליו, ראה עברתי מעליך אבונך, ואלבש אותך מחלצות. שימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, וילבישו בגדים, ומלאך השם עומד. אוקיי? זאת אומרת, יש פה איזה מוטיב של מישהו שאמור להיות מנהיג, כנראה רוחני, אם תרצו, כהן גדול. כן, ביחזקאל, אני מזכיר לכם, אין כהן גדול ביחזקאל. פה יש לנו כהן גדול. אני כל פעם מכניס את המוטיבים האלה בין יחזקאל לזכריה, אבל כנראה הוא אומר לאנשים, חבר'ה, ההנהגה הזאת, או הכהן הזה, או הרב הראשי הזה, אם תרצו לימינו, יש פה את דבר השם שהוא הבן אדם. הוא נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא. ואז מה קורה לנו? כה אמר השם צבאות, אם בדרך חי תלך ואת משמרתי תשמור, וכו וכו וכו, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. שמענה יהושע, מה הוא אומר לו? כי אנשי מופת המה, כי הנני מביא את עבדי צמח. פה הוא כבר מדבר על זרע המלוכה, על זרובבל. אבל מה הכי יפה? ביום ההוא, נאום השם צבאות, תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה. מה זה אל תחת גפן ואל תחת תאנה? ימי שלמה המלך. איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. זאת אומרת, הוא מתאר לנו פה, כהן גדול, הוא מתאר לנו פה מלך,
אם אנחנו נשמור את דרך השם, נגיע לימי הגאולה, אם תרצו, המלוכה הראשונה, ימי שלמה המלך. ואיך הוא ממשיך את הנבואה הזאת? מגיעים לפרק ד', ופה זה הסיבה שקראתי לשיעור על מדינת ישראל, אם תרצו. למה? כי זכריה הוא משפיע בצורה מדהימה על מדינת ישראל. כיצד? קודם כל, סמל המדינה. המנורה. בדיוק, סמל המדינה. כן, אני משער שאם אני אתפוס אנשים ברחוב, אני אשאל, אתם יודעים, בסקר כזה, אנשים על סמל המדינה, אז אולי ידעו להגיד כמובן המנורה וענפי הזית, אבל אם נשאל מאיפה זה הגיע, מה אתם מעריכים אם האנשים ידעו או לא ידעו, אבל בואו תראו איזה יופי. מה אתה רואה? ראיתי, והנה מנורת זהב כולה, וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה. שבעה ושבעה מוצקות לנרות השל על ראשה, ושניים זיתים עליה. אחד מימין הגולה, ואחד על שמאלה. ומה הם? מה הוא רוצה לדעת? ויען המלאך הדובר בי ואומר לי, הלא ידעת מה הם האלה? ואומר, לא אדוני. ואז מה הוא אומר לו? שימו לב, מקודם היה לנו יהושע, לא הוזכר זרובבל. ויען ואומר אליי למור, זה דבר השם, אל מי? אל זרובבל למור. לא וחיל, איזה משפט מדהים, לא וחיל ולא וכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. כן, חבל שמתחת לסמל אין לנו ככה את הפסוק הזה, זאת אומרת, לא בכוח, לא עם צבאות, אלא הרוח, מה שבונה עם, מה שמוביל אותך לתקומה ולצמיחה, זה הרוח של העם. כן, לא משנה כמה חזק אתה תהיה. אם אין רוח בקרב חייליך, אתה טיפול. כן, גם מאוד מתאים לימינו אנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים הרבה פעמים לדבר על הרוח שבנו כדי להתלכד. אז היה לנו יהושע, והיה לנו זרובבל, וענפי הזית סביב אותה סמל, כן, מהווים את המדינה או את ההנהגה, אם תרצו, ביחד. כן, כי מי זה בעצם זרובבל? ידי זרובבל יסדו הבית הזה. זאת אומרת, הכהן הגדול הוא לא זה שבונה את הבית, אלא אתה חייב את ההנהגה המדינית לצדך, כדי שתשים לך את התשתית, גם כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. והנה, שימו לב, פסוק י' ד', ויאמר אליי שני בני היצר העומדים על אדון כל הארץ, בעצם מתייחס אל שניהם. אוקיי. עוד משהו אחד. אגב, הכהן הגדול יכול לשמש רק אם הוא לובש את הבגדים שלו, אחרת הוא לא יכול להקריב את הקורבנות. עוד פעם, סליחה? הכהן הגדול יכול לשמש רק עם הבגדים שלו, בלי הבגדים שלו זה לא... נכון, אבל אני חושב שפה הבגדים זה גם יותר משהו של... ייצוגי. ייצוגי, וכאילו שמו עליו את שמן המשחה, והוא יכול להיות. והאמת שיש פה עוד משהו, בריאתי. ולכן זה עוד יותר חזק שאני אומר, הוא מתנבא לגולה. אני עכשיו בארצות הברית, והרב הראשי קובע איזושהי הלכה. האם אני מחויב לדבריו? כן. היום כמובן יש מחלוקות, ולא מקבלים, וכן ולא, נכון, אנחנו מכירים את זה. אני חושב שהוא אומר שהוא פנה אל יהושע הכהן הגדול, וזה דבר השם שהוא זה שיהיה הכהן, בעצם זה מסר גם ליהדות התפוצות שאתם מחויבים לאותו בן אדם שנמצא בארץ. ועוד מעט גם נראה את זה בא לידי ביטוי בפרקים ז' וח'. אוקיי, זה עוד איזשהו מסר. בואו נמשיך לפרק ה'. תראו, פרק ה' ופעם אני מודה שאני פחות כן נמרת. סליחה, אני רק הצטרפתי עכשיו כי היה לי משהו קודם. אבל כל כך יופי שאנחנו עוד לא הגענו לארבע. כי יש לי פה השאלה על שיבת העיניים, מה זה? בפירושים מדברים על שבעת עיני הקדוש ברוך הוא שמסתכלים ונמצאים בכל מקום. אני אומר לכם, לכו תראו, אני לא יודע לענות על זה באמת. יש פה במראות לא הכל ברור. רבים הפירושים, אני לא יודע להסביר את זה ממש, אבל באיזה פסוק זה השבעה עיניים? פסוק תת. גימל תת. גימל, אז אני בדלת, אז רגע, אז גימל תת. בואו נראה מה הוא אומר פה. בואו נראה מה שתיים זה טוב. אני הסתכלתי קצת בספרי, אבל... כן, גוונים, זו אבן טובה, מיוחדת, בעלת גוונים.
לא יודע, יכול להיות גם שזה קשור לאבנים, עוד אפילו ביחזקאל שדיבר על כל מיני סוגי אבנים, אני לא יודע, אני לא רוצה להיכנס ברשותכם, פשוט אני לא יודע. אבל, תראו, גם אחר כך פרקים ה' וו' ממשיכים במראות, אני לא יודע באמת גם לתת להם איזשהו מוטיב בהמשך של מה שאנחנו מדברים, אני כן רוצה להראות לכם משהו יפה אחד. בפרק ה' הוא מדבר על מגילה. שימו לב, ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואני ואומר, אני רואה מגילה עפה, אורכה, 20 באמה ורוחבה 10 באמה. מה מיוחד במיתות האלה? קשה לקרוא לזה מגילה, אני הייתי קורא לזה שטיח. שטיח מעופף פרסי, כן, מבבל. אבל עדיין, מה מיוחד במידה? מידות בית המקדש. בדיוק, אלה המידות של ההיכל. ושימו לב מה הוא אומר פה. זאת העלה היוצאת על פני כל הארץ. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מסיר את הכללה, או אני מסיר את החורבן, והנה, ה-10 על 20 זה בית המקדש. אוקיי, זה בית המקדש הראשון, לא בית המקדש של יחזקאל כנראה, אבל עדיין יש פה משהו שמספר לנו את הסיפור של בית המקדש. עכשיו בפרק ו', בואו נסתכל על פרק ו', ואני לוקח מפסוק ת', כי ההתחלה גם פחות, יש שם עניין של מרכבות, אני חושב שאולי זה המרכבות שמביאים את בני הגולה, אבל תקראו, אני פחות יודע להסביר את זה. אבל בואו ניקח מפסוק ת', ויהי דבר אדוני אליי לאמור. לקוח מעת הגולה, מחלדי ומעת טוביה ומעת ידעיה, ובתה אתה ביום ההוא, ובתה בית יושיה, בן צפניה, אשר באו מבבל. ולקחת חסף וזהב, ועשית אתרות, ושמת בראש יהושע בן יהוצדק, הכהן הגדול. בואו נעצור פה שנייה. מה שני הפסוקים האלה מספרים לנו? שהוא מרשה לעצמו לקחת מאותם בני ישראל, מאותם יהודים שנשארו בארץ ישראל, אם אנחנו תרומות. יפה, תרומות. רגע, נזכרתי, חברים, חטאתי. נזכרתי במשהו שהייתי צריך לעשות בהתחלה, וזה לאחל לאבא שלי יום הולדת שמח. כף א' באלול. איפה ההוגה? מה? איפה ההוגה? יום הולדת שמח. אז זהו, נזכרתי ואמרתי אני חייב, רציתי לפתוח בזה, היום עברנו כבר לכף א'. מזל טוב, בן כמה? לא עורגן יום הולדת שמח. לא שואלים שאלות כאלה. למה? עד 120. בכל מקרה, מזל טוב. תודה, אבל אומרים מה שם 19, לא רק 120, מהמנת שאפשר להגיד, make term 8. כ-20. אני אומר עד 100 כ-20, זה מה שאני מאחל לאנשים. 100 כ-20. עד 100 כ-20. תודה. אבל, ואחר כך, אבא, אני אתקיל אתכם בשאלה, נראה אם אתה יודע לענות. אבל באמת אמרתם תרומות, למה נזכרתי עכשיו במולדת של אבא שלי? כי אני זוכר שבהתחלה כשעלינו לארץ עברנו לרמת אילן, איפשהו אוניברסיטת בר אילן, ותמיד שהייתי מסתובב בתוך האוניברסיטה הייתי מאוד גאה. למה הייתי גאה, אבא? היינו נכנסים לבניין והיה שם פלקט, ועל הפלקט היה כתוב תרומות של כל מיני יהודי ארצות הברית, ואחד מהם זה היה סבא שלי. נכון? עד היום יש את זה, אני חושב. אלה הם כן הרסו את הבניין, הוא לא יודע, בבניות. לא, אלה הם עשו, אלה הם מחליפים שרת לכל בן אדם, מה היה סרט הזה? בדיוק, נכון, סלח שבתי שמחליפים את הסרט. אבל תראו מה אומרים לנו פה. לקוח מעת הגולה, מהשירים כנראה, ותביא אותם, תבוא אתה גם, כן, יכול להיות שהוא עולה לארץ ישראל באיזשהו שלב זכריה, ותביא אותם לצפניה, או בית יושיעה בצפניה אשר באו מבבל, תביא אותם לאנשים שכבר עלו מבבל. ולקחת כסף, עשית אתרות. מה זה אתרות? מצד אחד, אם זה ליוצדק הכהן הגדול, כנראה זה הצניף, ואולי זה הכתר מלוכה שאחר כך מוזכר לנו זרובבל, או מוזכר פה, הנה איש צמח שמו ומתחתיו יצמח, ובנה את היכל, אז אולי אליו. אבל שימו לב לדבר הבא.
לפני הדבר הבא, והיה כהן על כיסאו והצד שלום תהיה בין שניהם, כן, יש פה הנהגה של, דיברנו מקודם, זרובבל ויהושע, ממש אותם שני זיתים, התשובה לזיתים, שהם ביחד, שלום בין שניהם. היום אתם רואים שלום בין ראש הממשלה לראש הממשלה החלופי? לא יודע, בין הרב הראשי הזה לרב הראשי הזה, לא יודע, אבל שימו לב מה... היועץ המשפטי. או בין היועץ המשפטי, נכון, הנה, שימו לב מה פה מספרים לנו לעומת החיים שלנו היום. אבל, או אולי אם תרצו, כדי לספר, הם מספרים את זה ככה, יואל, כי זאת לא הייתה... יואל, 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 אבל לפחות יש שלום בין פרקליט המדינה ליועץ המשפטי לממשלה. תלוי איזה פרקליט מדינה. אבל שימו לב למה שיפה בעיניי. והאתרות, תהיה לחלם ולטוביה ולדעיה, ולכן בן צפניה לזיכרון בהיכל השם. האם זה לא הפלקטים? אתם מבינים? אנחנו לא חידשנו שום דבר. ניצלנו גם את האלה שלא עולים, אז אמרנו, טוב, אנקור סיים, בוא תביא קצת כסף. תראו עד כמה זה אותו דבר. זה פשוט מדהים לקרוא את הנבואה הזאת ולראות את איך אנחנו קמנו ואיך אנחנו מתנהגים. ומה לעשות, גם הייתי, השתחררתי לפני 4 שנים מהצבא, תרומות מכל מיני חוץ לארץ ולשים פלקטים במועדון חיילים כזה או אחר, לא השתנו הדברים. מה לעשות? לא השתנו. עד כאן, וואו, 45 דקות. וואו, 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 חברים, יש פרקים זין חטא לא פחות מרתקים. מה אתם אומרים? נעשה אותם שבוע הבא? ואז את מלאכי בעוד שבועיים? מה שנוח לך. מה שנוח לי, זה שבסוף אנחנו קבוצה ביחד. אז תראו, אני מציע כזה דבר. שבוע הבא נעשה פרקים זין וחטא. תקראו אותם, של זכריה. אני אגיד לכם מה רציתי לדבר שם. בגדול על... מתי קובעים שהגאולה הגיעה, מתי אני מסתיים להתאבל, איך זה קשור לצומות של היום, אתם תראו שם את מוטיב הצומות. אז אולי זה, ונראה אם אני אוסיף עוד דברים או לא, אבל נראה לי שזה מספיק להפעם, כי באמת זה נושא, נראה לי שהוא מאוד נחמד, פרקים זין וחטא. אז בואו נסיים פה היום, נעשה את זה קצת יותר קצר מבדרך כלל. שבוע הבא נמשיך עוד עם זכריה, ומלאכי עוד שבועיים, ואז את תהילים נתחיל קצת באיחור, לא נורא. לך תחגוג עם האבא יום הולדת. בדיוק. חגגנו שבוע שעבר, אבל נמשיך לחגוג. אז בשבוע הבא זה יהיה... יום, אנחנו חוזרים ליום שלישי, בלי, אם ירצה השם, בלי נדר, יום שלישי חוזרים, אתמול פשוט אמרתי, הייתה חתונה של חברים. תודה רבה. כן. תודה, תודה, חברים. היה מאוד מעניין היום. תודה, תודה. חזק ואמציה. תודה. תודה. תודה, לדרוק. לא תמיד מעניין. אני מזכיר אבל במחילה, אני אומר אלה הרבה פעמים גם מה שאני קורא, אבל היום הייתי קצת יותר מהפירושים שלי, אז גם תיקחו בערבון מוגבל.